מי שסומך על צהל, הקדוש ברוך הוא אומר, תסתדר לבד עם צהל. מי שסומך על הקדוש ברוך הוא, מובטח לו שלא יונה לו כל רע. צהל חזקים, צהל טובים, נשמות מתוקות, הם לא יכולים. אם השם לא ישמור עיר, שב שקד שומר. כל יהודי שיש לו אמונה אמיתית בבורא עולם יודע. פתח את העיניים, אחי. פתח את העיניים, נשמה תאורה שלי. תסתכל מה קרה פה. תסתכל מה קרה פה, אחי. קרה פה מחדל שיום הכיפורים זה יהיה משחק ילדים. יום הכיפורים, המחדל היחיד הייתה הפתעה. פה המחדל היחיד לא הייתה הפתעה. חוץ מההפתעה, אומרים שהשבק יודע, ביהודה ושומרון, בן אדם בלילה הלך לישון, מתכנן פיגוע, בבוקר עצרו אותו כבר. כשהוא קם בבוקר, כבר הזיקים, הזיקונים, מאסר, חקירות שבק. הם יודעים כל אחד שעושה אפשי, שמדבר, הוא אמר מילה, סכין, עד בחל יהוד, עוצרים אותו במקום. הם חודש מתכננים עכשיו מלחמות עליך, עושים תמרונים. שנה? שנה שלמה, אתם מבינים? שנה שלמה עושים תמרונים, תמרונים, רחפנים, כל זה, והשבק לא יודע. זה מחדל. אבל זה בדיחה לעומת המחדל האמיתי. טרקטור מלפני 30 שנה, שופל מלפני 30 שנה, בא, מוריד לך את הגדר, ונכנסים יחפנים, אחי, אופניים חשמליים. נכנסים 15 אופניים חשמליים על אופנועים, על אופנועים. בלי כסדות, צריך לתת להם דוח על זה, אני אומר לך, רק על זה צריך לתת להם דוח. נכנסו לשטח מדינת ישראל, אופנועים בלי כסדות, להוריד, אני לא יודע, 5,000, אבל 1,500, 2,000 מחבלים, רוצחים, לא יכל לבוא, אפאצ'י אחד, אפאצ'י אחד, לעמוד, טטטם, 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 לעשות להם, שמחת תורה לעשות להם. קצת ריקודים, אחי. קצת ריקודים, מה? לא יכול לבוא אפאצ'י, איפה היו המטוסים? איפה היו... אני לא בא בטענות, אחי, זה לא כוונה שלי. אני אומר לך, שאם השם לא שומר אותנו, חבל לכולנו על הזמן, עדיף לברוח מפה. אם אתה אין לך את בורא עולם, אני נפלתי בחטא של כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, כי ככה גידלו אותי. היום אלוקים הוריד לי את האסימון, ואמר לי, ואני אומר את זה לכם, לא סומכים על אף אחד. אף אחד לא יכול להגן עליך, לא בגלל שהוא לא רוצה. לא בגלל שהוא לא רוצה, החיילים קדושים ותאורים, נשמות תאורות, המפקדים טובים, כולם טובים. אין להם יכולת. אין. אם השם לא ישמע, אני לא מדבר איתך עכשיו על, על, על סנריו של, של חס ושלום שערבי ישראל קמים עלינו. מה, עם מי תדבר? תתחיל לדבר ביידיש עם, עם חיזבאללה וזה וסוריה וכולם מתחילים לקום עליך אח יקר שלי. אני לא מדבר על זה. שזה לא יקרה, כי השם איתנו. גם במצב סטנדרט רגיל השם לא ישמור עיר שב שקד שומר. אנחנו לא סומכים על אף בן אדם בעולם. אין כוחי ועוצם ידי. הספינת מטוסים ששולחים ארצות הברית, ברוך השם, חסד השם עלינו. חסד השם עלינו שהם שולחים לנו את הספינה הזאת, כן? גם עליה אני לא סומך. לא סומך. לא סומך על כלום. אתה יודע מה אני סומך? על התהילים של הילד הזה. על התהילים שהילדים, שהילדים האלה יקראו, אני סומך 1,000 פעמים יותר מנוסעת מטוסים ו-F-35 ו-F-17 ו-F-18 ו-F-15 ו-F-16.